אפשר, אילן? כן, מתחיל השיעור, אפשר לכתוב. קופה מהכל, אפשר לשבת. לא. לכרות טוב. אה, שלום בר. באמת טוב. מחל יהיה על מה, בבוקר... שלחת לי תמונה, ראיתי, זה לא על זה. שלחת לי בבוקר. מה? תעשה שכבה. של מי? אברהם עבודי בן אמילי. מה, לא הבנתי. תעשה שכבה. אברהם אמילי בן עבודי. אבל תגיד לי. נו? המרחם הוא רחם הנפש הנשמה של המרוחם. אברהם עבודי בן אמילי. אברהם עבודי. בן אמילי. רוח השם תנחלו בגן העדן. נשמתו בגן העדן. שכל הברכות יהיו על נשמתו, אמן, כן ירצון. ברוך אתה, אדוני, העולם, בורא פרי אדמה. אמן.